אופטימיות בחיים. מה זה להיות אדם אופטימי? האדם הפסימי זה אדם שחושב שהכל כל הזמן רע. הוא מנבא את הרע, חושב על הרע, הוא מרגיש רע. האדם נאיבי זה אדם שאומר שהכל יהיה טוב, והוא משלה את עצמו, והוא אומר נגיע לגשר ונחצה אותו, ונתמודד, ותמיד יהיה בסדר. לא פעם זו נאיביות. האדם האופטימי זה אדם שיודע שיכול להיות רע. הוא לא משלה את עצמו, הוא יודע שיכולים להיות קשיים. יחד עם זאת, הוא מאמין בעצמו ביכולות שלו, שהוא יוכל להתמודד, הוא יוכל לצמוח, הוא יוכל להתפתח למרות הכאבים, למרות המשברים. הפסימי אומר, הכל רע. הנאיבי אומר, הכל טוב. האופטימי אומר, גם אם יהיה רע, נצליח להתמודד איתו. בהצלחה.